ערב טוב וברוכים הבאים לדוח. קודם הם לקחו את המתנחלים ולא השמעתי את קולי כי אני לא מתנחל. אחר כך הם באו ולקחו את החיילים ולא השמעתי את קולי כי אני לא חייל. ואז הם באו ולקחו אותי וכבר לא נותר אדם לדבר בעדי. אני מתנצל מראש שעברתי על חוק גודווין מפורש, האוסר לערוך הקבלה לנאצים, וגם על זה שגנבתי לשמאלנים את השיר של מרטין נימלר. אבל היי, זה לא אני, זו המציאות שעברה עליו בשבעה באוקטובר. והנה כדור השלג מתגלגל ואנחנו מתחילים לזהות תהליכים. זה התחיל בארצות הברית עם עיקול חשבונות בנק של ארבעה מתנחלים, המשיך לאיומים בסנקציות מצד קנדה שקוימו, עבר לבריטניה שהרחיבה את הסנקציות, גם לחייל המשרת ברגעים אלו ממש בח'אן יונס, ושלשום התבשרנו שצרפת אוסרת על 28 מתיישבים להיכנס לשטחה. ואיך לדעתכם הגיבו בשמאל הישראלי? אני מטפל בתיק פלילי של מלווה רועים שלא פעם ולא פעמיים מותקף על ידי מתנחל, כתב הקפלניסט גונן בן יצחק, ואז באה ממשלת בריטניה ומטילה עליו סנקציות. מלאכתם שצדיקים נעשית בידי הבריטים, גם שוברים שתיקה, הצטרפו לחגיגה. הופה! צרפת הודיעה על סנקציות נגד 28 מתנחלים אלימים. היא מצטרפת לארצות הברית ולבריטניה. הנה כמה דברים שצריך לדעת על המתנחלים ברשימה האמריקאית והבריטית. איזה כיף, אה? יש תחושה שרק בימין הישראלי מודאגים מהמגמה החדשה. אוקיי, הבנו, ברית גורל לא מדבר אליכם, משיחיות עושה לכם פריחה ותחורים, הסבבה, לא אחים, אבל מה על ברית אינטרסים? הרי יום אחד קלאוס פן משהו שיושב עכשיו בנציבות האיחוד האירופי וחותם על הסנקציות, הוא לא מבדיל בין סיירת לניירת. ומה אם הבן שלכם או הבת שלכם מ-8200 עשה מתישהו אבטש באריאל? אנחנו מאוד מצטערים, מדובר בפושע מלחמה שיעצר ביצרו. אבל למה להרחיק עדות לאריאל? הם אומרים את זה מעל כל במה, בכל צומות, בכל קמפוס, תחת כל עץ רענן. We want all, וזה מתפשט בכל העולם. רק לפני כמה ימים פה קבוצה של פעילים פרו-פלסטינים באוסטרליה אספה ופרסמה שמות, תמונות ופרטים של יותר מ-600 יהודים מתעשיית התרבות והאקדמיה. חלק מהאנשים שהופיעו ברשימה קיבלו כבר איומי מוות מפורשים. ותשמעו איך מגדירה ג'ודי באטלר, יהודית במקור, אחת האינטלקטואליות הבולטות במערב, את ארגון החמאס. Once we see these caricatures taking hold in public discourse, all Palestinians are Hamas, or Hamas is terrorist rather than, say, an armed resistance struggle. ארגון התנגדות חמוש שאוהב לאנוס ולרצוח תינוקות. ארגון התנגדות חמוש, היא יהודיה, הגברת הזאת. ג'ודי זה יהודית. מי שאחרי כל זה לא השתכנע ועדיין תקוע בשישה באוקטובר ובהפרדה בין ישראל ויהודה, אז הנה תזכורת מיום למחרת השישה באוקטובר, יום הטבח. מתנחלים, שמעתם? מתנחלים, כי מבחינת האויב כולנו מתנחלים, קיבוצניקים, קפלניסטים, ביביסטים, רלביסטים, אפילו קוראי הארץ, קיבוץ קליה, מועצת מגילות, מתנחלים מעבר לקו הירוק. אז אל תהיו מטומטמים, המתנחלים זה הפרומו לכולנו. אבל אתם רוצים להבין עד כמה אנחנו מטומטמים? שימו לב, בסוף השבוע האחרון פורסמה כתבה במוסף גלריה של הארץ עם האומנית הילה פלג. כך בכותרת, האומנית הילה פלג עזבה קריירה מטאורית באירופה לטובת ניהול המדרשה בבית ורן. רק בגוף הכתבה אנחנו מבינים מה קרה שהגיעה לכאן פתאום. מסתבר שבגרמניה
פחות התלהבו מפלג, משום שהיא לא הסכימה לנתק קשר עם אמנים הקשורים בתנועת ה-BDS. שהיא אמנם אומרת שהיא מתנגדת לתנועה, אבל חושבת שיש לה זכות קיום. לפי פלג בכתבה, היא סומנה בגרמניה ואיבדה עבודה, כי היא לא תמכה מספיק בישראל. וכך אני מצטט אותה, אני נתפסת כאנטישמית על בסיס הגדרה סטריאוטיפית גרמנית של מהו יהודי לגיטימי. זה מערר גם קולגות ערביים שהם בשום אופן לא אנטישמיים. ומי זרק לאותה גברת פלג חבל הצלה מגרמניה? פרופסור יולי תמיר, נשיאת מכללת בית ברל ושרת החינוך לשעבר, שמינתה אותה לנהל את המדרשה שאתם מממנים בכספי המיסים שלכם, כי לא היה לה עבודה בגרמניה. ואתם יודעים מה ברל היה אומר על זה? אני יודע מה הוא היה אומר. היש עם בעמים אשר מבניו הגיעו לידי סילוף כזה, שכלי ונפשי, שכל מה שעושה עמם, כל יצירתו וכל ייסוריו הם בזויים וסנויים, וכל מה שעושה אויב עמם ממלא את ליבם רגש הערצה והתמכרות. היש עם כזה? As you can hear, they are chanting, they are singing. Now, these are mostly people who are Jewish, who are saying, we want to free Gaza. They were chanting just a few moments ago, chants of ceasefire. Jews say, ceasefire now. And also wearing T-shirts that say, let Gaza be...